بنجلي באמת, שתיותו מה? זה הבן שלך? כן ואת כמה את? מה, 19 בעלי לא, באמת, מה 16? 16 שבי, זה הבן שלך? 7, זה הבן שלך איך קוראים לך? יפה, קח 20 גלידה או כסף? תבחר, קח מה אתה רוצה? זה? אבל בזה אתה יכול לקנות אוכל עוד ליפ תראה, בזה אתה קונה 3 גלידות אז זה גלידה אחת, מה יותר שווה? אחרי מה יותר שווה? לא, אבל זה יותר שווה מה יותר שווה אבל? אבל זה 3 גלידות אבל ירין הקטן הצליח קח תקנה גלידה קח תקנה גלידה איזה, איזה, איזה איך תקנה גלידה, לך פה לקנות גלידה